طارق سامحنوش حتى ببيكو هنا نحن نمسيين بيحد ام يوسي ايغال ואבי עושה לנו ספורט. תצא לי איזה כפיפות. אני מבין שהזדקנת עכשיו. תצא לי אז כמה אתה יכול לעשות, אני לא יודע. הוא לא נושב, הוא לא נושב. כל הכבוד, אריה. כל הכבוד. יפה. זה הירקות. הירקות יש. זה קשה באמת לעשות את זה. מה עוד עוד? תעשה אחד. חבר'ה, אתם תשתו קפה והוא ימשיך. תיכנס לפייסבוק. כן, עוד מעט אני אראה אותו. יפה הרי, כל הכבוד. תגיד לי, יש לך זום בזמן הזה? כן, בזמן שאתה מצלם יש גם זום? כן, מפה. אה, אתה לא יכול. לא, סגור, אתה יכול לסגור כבר. איך ראית, החזיתי אותך?